יהי שם אדוני מבורך, מעתם אדוני מערב טוב לכולם, חברים יקרים, השיעור הזה לעילוי נשמת אסתר אביגיל בת יעקב, ולכל לרפואה לכל חולמות ישראל, וגם לשלומו, מומי בן אסתר ויוסף. מורה, בכל מי שתזכירו בפיכם. מורה ורבותיי, יש לנו נושא מעניין היום, שאנחנו נדעו בו בדקות הקרובות, נושא של, שהכותרת השיעור יותר נכון היא ענווה מסוכנת. מה פירוש? בכפי ידוע לנו, ענווה זה דבר טוב מאוד, דבר שכל אחד צריך לשאוף לו, זה דבר שהתורה שיבחה עד מאוד, תעשו ברכות. שים שם, כן, לא אוכל. זה מה שנאמר, אם אין לחם, יאכלו עוגות. אז תראה להם, תראה, בואו נראה להם בווידאו, מי שלא בא מפסיד פה גלידות, יש ארטיקים, יש פיצוחים, יא, ביי. טוב. ו... יש דבר תמוה שמאוד מעניין. אז לא, לא, מי שתיקח מי שרוצה ותאשר את הסימון. יש דבר תמוה, אוסקר, take one. יש דבר תמוה מאוד שהגמרא אומרת, והרבה, תגידו לי אתם, נשאל שאלה. למה מתו תלמידי רבי עקיבא? שנאת חינם, מה עוד אתה? ו? אחד בן השני. מה אתה אומר? לא נהגו כבוד זה בזה, מה אתה אומר? לא כיבדו את הדברי תורה, מה אתה יודע? לא נהגו כבוד בזה. טוב, אז מה פירוש לא נהגו כבוד בזה? איך זה בא לידי ביטוי? שלא נהגו כבוד זה בזה? מה קרה שלא נהגו כזה? מישהו נכנס, היו צוחקים עליו, הנה זה עם האף הארוך. אין איזה עם החולצה הקרועה. מה פירוש לא נהגו, שנהגו לא נהגו כבוד זה וזה? קידושים אחד לשני, הם שומרים את זה גם לעצמם. איך זה קשור לכבוד אחד לשני? ויסוצקי יבוא בסוף, נכון? עכשיו שאנחנו out of cola. לא יודע, זה אתה תבדוק מה צריך. מה אתה אומר? נגיד, אחד היה מתאמץ, באיזה קושייה, ושודר, ומזיע, ופה ושם. חברו לידו היה יודע את התשובה. כן. מה היה עושה או לא, מה אני אגיד רק לא, אני אחכה שיהיה קהל גדול, אני אגיד את החידוש את הכולה. אוקיי, אז איך יש בזה חוסר כבוד לאחר? אם אני לא מגלה למשהו למישהו זה, אמן, יש לי חוסר כבוד? זה לא יכול, זה מה... עכשיו אני אשאל אתכם השאלה יותר גדולה מזו. מה לימד אותנו רבי עקיבא? ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, הוא היה דוגמה אישית. הוא הנחיל את זה לתלמידיו כל הזמן. הוא אמר שזה כלל גדול בתורה. זה מה שאתה מאשים אותם? שעשו בדיוק ההפך? זה לא יאומן הדבר הזה. אני אגיד לכם מה שהגמרא אומרת, זה גמרא מפורסמת בתחילת מסכת יבמות סמך בית עמוד בית. הגמרא אומרת... בתקופה הזו שבין פסח לשבועות מתו תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה לזה. והיה עולם שמה מתורה. עד שבא רבי עקיבא לרבותינו שבדרום שנשארו היחידים מהם רבי שמעון, רבי מאיר על הנס, רבי אלעזר בן שמוע, רבי יהודה ורבי נחמיה. ואמר להם לכו תפיצו תורה, מזה למדנו שלא הפיצו, שמרו לעצמם, למדנו את כל זה. אבל דבר אחד שאנחנו לא קשה להבין, אם אנחנו מדברים, אם אנחנו עסקינן בתלמידי חכמים גדולים ועצומים, שכל אחד היה גדול מחברו, על כבוד אחד לשני. עכשיו שימו לב שהגמרא לא אומר לא נהגו כבוד זה בזה. לא כתוב שזלזלו זה בזה. לא כתוב. כתוב רק שלא נהגו כבוד זה לזה. מה ההבדל? ועוד... איך אפשר להבין שהגיעו לדרגה שכזו? כן? שהם, כל אחד מהם תנאים קדושי העליון, כל אחד יכול להחיות מתים, לפעול לשעות דלות, היו בדרגה גבורה כל כך שאין לנו, אנחנו לא יכולים לתאר אפילו. וכל אחד מהם היה גדול בתורה מצד עצמו. הגיעו למצב שלא נהגו כבוד זה לזה. יש, הגמרא אומרת, מסכת בבא קמא, מסכת קידוש דף נ"ז, שרבי עקיבא דרש, בכמה מקומות שם, כן? את השם אלוקי חתירה. מה למדנו השם אלוקי חתירה? לרבות תלמידי חכמים. הוא היה מנחיל את זה כל הזמן. צריך לראות ולכבד תלמידי חכמים. אם כן, איך תלמידים כאלה גדולים,
שגדלו על זה, הגיעו להפך מזה. אלא שהתורה שלנו, שהיא כל כך עדנה אותם, אתם יודעים, התורה יכולה לעדן אדם הכי פראי. כך, אדם פרא, עיר, פרא יולד, כן? פרא אדם, התורה עושה אותו בן אדם. אני לא אשכח סיפור שסיפר בזמנו החכם הרב אמנון יצחק, כשעלם בכולל. אדם אחד שהוא היה מאוד מאוד אלים, הוא היה עבריין גדול, וגם הוא היה גם חזק, חזק מאוד. הוא הגדול יוצא מגדר הרגיל. אז יום אחד הוא מספר, הם מספרים שבמשרד הוא היה לוקח ספר טלפונים, אתם יודעים, מעווה, והוא תופס אותו כרבה אחד וקורע אותו. אתה יודע כמה כוח צריך דבר כזה? לקרוע ספר טלפונים? דפי זהב, אני יודע מה זה, אה? פרמבוק, זה כמו ה-Yellow Page, מעווה. יום אחד בצומת גאה, מישהו עקף אותו וצפצף לו, ועקף אותו וצפצף, והיה לו אוטו ישן כזה, אז הוא עצר בצד, זה שעקף אותו, חסם אותו, יצא אליו, אמר לו, פתח את החלום, פתח את החלום, נתן לו סתירה, פתח, לתוך הפרצוף. עכשיו, הוא אומר לו, הרב, אם אני הייתי יוצא החוצה, הייתי יותר לו מכה אחת. מכה אחת לא קם יותר. אבל החודשים שביליתי פה בישיבה, ובכולל, נתנו לי מחשבה שנייה, עדנו אותי. אומר הרב אמנון, ואני מכיר אותו אישית. אני יודע מה הוא היה לפני כן, מה הוא, ומה הוא מסוגל גם. אלמלא תורה שהייתה בו, יכל לך שלום היום לשבת על איזה רצח או משהו כזה. וזה קורה כל יום. הם לא אנשים גדולים וחזקים. סתם טיפש או סתם איזה עבריין, כל מיני כאלה שעצבן אותו, ירה בו, דקר בו. היום, על חנייה, על דברים שצערנו קוראים הרבה. אז אנחנו רואים שפה מדובר בתלמידי חכמים שהתורה עדנה אותם. יודעים את המשמעות של כבוד בין אדם לחברו. יודעים מה זה, ותכף נראה מה זה, מה זה לכבד תלמיד חכם שהוא גדול וענק בתורה. כתוב 12,000 זוגים, למי שהם חברותות, היו לומדים. אלא התשובה היא כזו. תשובה פשוטה מאוד. חכמנו מלמדים אותנו שהם היו בדרגה רוחנית כל כך גבוהה. שהם לא אהבו כבוד. אמר, אני צריך כבוד? הם היו ענווה, הענווה שלהם הייתה כל כך ברמה גבוהה, שהם אומרים, אני צריך, מה זה כבוד? אני צריך שיכבד אותי? לכך נולדנו, לכך נוצרתי, אני צריך ללמוד, אני צריך ללמד, אני צריך להיות דוגמה אישית. זה חובה שלי, אני צריך את הכבוד? לא צריך, לא מעניין שום כבוד. אז הם גרסו, כל אחד ואחד מהם, שהם לא צריכים כבוד, ומכאן גם, החבר גם לא צריך כבוד. הוא גם בדרגה שלא צריך כבוד. גם לא ניתן לו. כן, לא ניתן לו. אין צורך בכבוד, כי מי שאוהב כבוד, מי שעובר על זה, נהנה מזה שמכבדים אותו. הכבוד יכול להחטיא את האדם, הכבוד יכול להביא את האדם, אשר חס כמו זה. הכבוד יכול להביא את האדם לידי עבירה. אז זה קבוע. זהו, מספיק, שב איתנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שיהיה לרפואת אשתך בעזרת השם. אז אם אתה צריך לכבד את הרב. או, אז שואל איתי, אז תסביר לי מה זה כבוד. זה איזה כבוד מדובר. אז לא נגעו כבוד זה לזה. מעצמם הם לא נתנו, אני לא צריך, אז אני גם לא צריך לזה לתת. לא שזלזלו זה בזה. רק מה? הכבוד, אם אני אכבד את החבר שלי, הוא יבוא לידי גאווה. אז אני מכבד אותו, אני מחטיא אותו. אז כן, עשו חשבונות, עשו כזה, איך אומרים, לומדס, מהמילה ענווה, מהעניין של הענווה. ופה הייתה הטעות שלהם. אז מה ראוי לנהוג? הפלא יועץ מלמד אותנו בערך כבוד חכמים. אומר כך, חכמים גדול כבודם. תזכירו לי שנדבר אחר כך, אם נספיק, לא יודע, נספיק היום, למה דווקא 24,000, ואיך זה קשור ל-24,000 אחרים שמתו בזמן התנ״ך, בכלל זה הדרך. חכמים גדול כבודם. אומר הפלא יועץ, זכותו יגן עלינו, שאומר, הרבה חכמים לא מדברים על זה. הרבה תלמידי חכמים לא עומדים ומדברים על כבוד חכמים. למה? למה אתם חושבים? היגיון פשוט. מה? ענווה.
מה עוד? עצם העיסוק בזה, הוא עוסק סרפינצ'ס. סרפינצ'ס, נכון, בייס, זה כאילו אומרים, יחשבו מה הוא מדבר על עצמו, הוא רומז על עצמו. אז הם לא מדברים על הדברים האלה. הוא אומר, כמפורש, חכמים גדול כבודם, כמפורש בש"ס ובזוהר הקדוש, וכל קהה לכל העם בשגגה, כי התלמידי חכמים מושכים ידיהם לדרוש זה בקהל עם. הם לא מדברים על זה. פן יאמרו, לכבוד עצמם הם דורשים. לא טוב. אבל ראוי לחכמים לחלוק כבוד לחבריהם. אומר הבעל פה ליועץ, רבי אליעזר פפו, אתה תהיה דוגמה אישית. חבר שלך דורש, תבוא לשמוע. התלמיד חכם נותן שיעור, רב נותן שיעור, מורה הורה נותן שיעור, שב בשיעור, זה הכבוד של התורה. זה מלמד אנשים, מחנך אנשים לשבת ולתמוך בשיעורים. אנחנו לפעמים אומרים לך, אתם תראו בעזרת השם שתהיו, בעזרת השם, הורים לילדים, בעזרת השם, אז יהיו לך, זה מאוד חשוב שתבוא למשחק של הילד שלך. גם שנראה, יש לי סבלנות עכשיו, שעה לשד, משחק כדורסל. אתה תראים רבנים הולכים למשחקים של הילדים שלהם. למה? זה נותן הרגשה טובה לילד שאתה, זה סוג של תמיכה, אתה תומך בו. אפילו שהילד ישחק 5 דקות. עצם זה שאתה נמצא שם, זה מחזק אותו רוחנית, נפשית. אבא שלי, אמא שלי, מי שקרוב אליי, חבר שלי, נותנים לי יד, נותנים לי תמיכה. זה מאוד חשוב. יש שיעור תורה. חיים, אני תמיד הרבה אנשים שאומרים, כל הממהרים למניעים. תמיד שיש שיעור תורה הם ממהרים. סיגרה בחוץ עם קפה הוא לא מהר. אבל שיעור תורה ממהר. אני אומר, שב 5 דקות. לא, לא יפה, אני שב 5 דקות, זה גם יצא רע. חצי רע עובד אנשים. לא יפה, אני, לא נעים לי לקום. אבל לברוח בכלל מהשיעור נעים לך. שב 5 דקות, תרוויח מילה, תרוויח 2. אני מוחל, אני אומר, שב 5 דקות אלך, אין בעיה. אתה תומך בשיעור תורה. בזכותך, יראו עוד וישבו. אתם יודעים שגחזי, על זה נאמר עליו, שהוא היה חוטא ומחטיא. למה? הוא לא עשה כלום. וישיבו אותו חוטא ומחטיא. למה? שאלישע, אלישע היה נותן שיעורי תורה, והוא יושב רק מחוץ לבית המדרש. אז היו עוברים, רואים, מה זה, גחזי לא נכנס, כנראה שהוא לא מעניין. לא נכנסים בגלל שהוא רק יושב בחוץ. מה עושה גחזי בחוץ? צחק בפלאפון? יושב באינטרנט, לא יודע, באינטרנט, מה היה עושה? סתם, לא נכנס. ומזה למדו, ולא בואו, וקראו לו חוטא ומחטיא, הוא לא עשה כלום. הוא רק לא נכנס לשיעור. אתה לא יכול, תתרחק משם. אתה רוצה לעשן סיגריה, לך מקום שלא יראו אותך. לא, כשיש שיעור בפנים, אתה מעשן סיגריה שכולם רואים. או סתם משהו בחוץ ומפטפט. זה מחנך אחרים. אני כמה פעמים, מישהו נתן שיעור והייתי שיעור עם סיגריה או מדברים, חבר'ה יש שיעור. אז לפחות 2-3 נכנסו פנימה. זאת אומרת, סתם היו שם. כי הם נגררו, זה הכל. אז אני יכול לעשות עבירה בלי לשים לב. סתם, אחד הולך להכין לו קוסטי, אחד הולך לדבר איתו, אחד יושב ובא לסבב דיהה, מושכים ידיהם, ותדעו לכם שחזל וחכמנו דיברו על זה קשות, עד כדי כך שהתפילה שלו תועבה, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. למה התפילות לא מתקבלות? למה אתה לא יושב בשיעורי תורה? מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. מה הרווחת בזה? מה אני יושב, אני לא מבין, אני לא מתחבר, יש לך כל מיני דיבורים. מה ספגת אבל? מה זה משנה? גם לא הבנת. הנשמה ספגת, הנשמה מבינה. אני למדתי כלל, מכל מלמדי השכלתי. כמה פעמים שמעתי את אותו שיעור? כמה פעמים, וכל פעם משהו, עוד איזה רעיון הוברר לי. תורה שלנו היא מדהימה, זה הכוח של התורה. אומר, אבל ראוי לחכמים לחלוק כבוד לחבריהם. רבי אליעזר אומר, קודם כל, שהחכמים בינם לבין עצמם יכבדו אחד את השני. זה הבעיה בדורנו. הבעיה גדולה מאוד. הבעיה שבדורנו יש הרבה נוכלים ושקרנים שלא היה פעם. פעם תמיד חכם, תמיד חכם אמיתי. קשה למצוא תמיד חכם גנב. קשה למצוא, קשה למצוא יהודי גנב. היה פרסמו כל העיירה, ידעו מי הוא. היום יש תלמידי חכמים גנבים. יש, שמעתי על איזה רב לפני כמה שנים, בוקר אחד באו, לקח להם את כל הספרי התורה. שמעתם סיפור הזה? לא. העלים להם את כל הספרים, איזה יישוב, 8 או 9 ספרים, לקח אותם, מכר להם אותם. איזה מיליון. לא יודע, משוגע. אתה מבין? יש רב גנב, יש רב נוכל.
יש רב שהוא מחתן גויים. יש גם דברים כאלה. שמעת רב מחתן גויים? אני שמעתי שעה, לא יודע איפה. זה כיורים, לא כיורים. כיורים. כן. לא משנה. אז יש כאלה, אז רבנים כאלה, זה משהו אחר. זה החוצה מהי זה. זה אין מצווה לכבד אדם, מצווה להוקיע אותם. הרב עושה חתונה לגויים, עושה כתובה לגויים. תגיד אתה, מה הולך פה? זה דור משוגע. וכל מי שהולך לשם ונותן יד, הרי הוא מסייע בידי עובר עבירה. מה? לראות את זה פה מלא, אני חושב בתים של אנשים, אני רואה גוי, יהודי הנשואה עם גוי. אדוני, אם עושה את זה, אדוני, אם עושה את זה רב רפורמי, אני לא מתפלא, אין לי שאלות עליהם. רפורמי, כן. מה אם רב אורתודוקסי עושה? מה אתה אומר על זה? יכול להיות דבר כזה? מה? להגיד. מה יש להגיד? אין מה להגיד. עושה כתובה, רוצה כסף. נגיד שיש רב כזה, אתה תן לך בכנסת שלו? אתה תיתן לו יד? מה? לא, כולך אומרים לא, נכון? אז יש רב שעשה את זה אתמול, פה בדלס. זה הכל, פה סיימתי, תבדקו מי זה היה. חיתן גוי עם גוי, אה? ועוד ביקש, מאיזה יהודי אחר בוא תחתום על הכתובה, בסוף הוא לא רצה, הוא לא הסכים. אז הוא שם עדה במקום זה. ואת האבא של החתן גם עד. גוי עם גוי? גוי... עם גויה. ומה אתה כתובה? שאלה טובה, גם אני שאלתי את זה. גם אני, שתיים היו גויה? אני מבין יהודי עם גויה, בסדר. טוב, אני עד פה סיימתי, עכשיו תבדקו. אבל זה רב אורתודוקסי? רב אורתודוקסי, כנראה שאורתודוקסי. מי שרוצה פרטים, אתן לכם אחרי השיעור קצת יותר פרטים. כן. ותדעו לכם שמי ש... תבררו את העניין הזה. ו... ומי שהולך ונותן יד, הוא שותף. הוא מסייע בידי עובר עבירה, פר אקסילנס. בכל דרך, בכל אופן, גם אם הרב נמצא שם, הוא לא נמצא שם. הבנתם? והמבין יבין. זה התחיל מרב, אותו רב שעשה חתונה, יחד עם רב רפורמי. הוא חתם איתו על כתובה, וזה ידרדר עכשיו לחיתון גויים. נכון, שמה הזוי? אני גם לקח לי זמן להבין את זה, עד שככה סיפרו לי. זה הבעיה שלך, הכתובה? רם חתן שני גויים, עושה זה, מה זה? יש כל כך הרבה בעיות יש שם. אני רואה שזה יהודי, אבל שלא יודעים שזה... זה אבא יהודי ישראלי שמחתן את הבן שלו הגוי, כי הוא בא מאישה גויה, והביא לו בחורה גויה. אז הרב אורתודוקסי מחתן אותם. במקום לתת לאבא זה שתי סתירות, ולבן שלו להגיד לו שעשה גיור, אז הוא מכשיר את השרץ, כי זה לא הכשיר שרץ. טוב, עזוב, זה רק מביא לי צער וזה. אומרים כן, אומרים, תבררו את הפרטים אחרי השיעור. שהרי אמרו זונות מפרקסות זו את זו. תלמידי חכמים, לא כל שכן. יש גמרא מסכת שבת, שם הדף, למד ד' עמוד א', הגמרא אומרת, הזונות מפרקסות זו את זו. סליחה, מה זה מפרקסות זו את זו? הן עושות אחת לשנייה פנים ואיפור ומייפות אותם ציפורניים. למה? כי שהיא תראה יפה. זאת אומרת, אפילו אלה הבחורות הכי זולות מכבדות אחת השנייה. תלמידי חכמים לא כל שכן. שוב, אני חוזר, תמיד חכם שהוא תמיד חכם. אתה יודע מה? לא צריך להיות גדול לדור. אחד שיושב, לומד, תמיד חכם, שנחשב בקהילה תמיד חכם. אז זה צריך לכבד. אחד שהוא פושע, אל תתרגשו ואל תתרשמו, לא מקובעים ולא מזקנים ולא מחסדים, כל זה הבל הבלים. אתם יודעים כמה נוצרים אני מכיר שהם עושים כל כך הרבה חסדים, שלצערי אני לא רוצה לקטרג. יש מה ללמוד מהם? יש מה ללמוד מהם הרבה. אז מה, חסד זה טוב, אבל מה, זה מתיר לך לעבור על איסורי תורה? אתה עושה חסד, אז מה זה עושה אותך? מלך העולם? אתה יכול לעשות את התורה כרדום לחפור בה? אתה יכול לעשות, עבור על איסורים בפורשים. אין חיה כזה, נכון? ולא מבעיה תלמידי חכמים שעומדים זה מפני זה ונוהגים כבוד ביניהם, אלא אף למי שמתחיל בדרכי הלימוד, ראוי אפילו לחכם גדול שיחלוק לו כבוד. אחד בא לשיעור, לומד תורה. הוא פתח פעם ראשונה בחיים שלו ספר הלכה. תכבדו אותו. שהרב ייתן לו כבוד. אתה יודע איזה הרגשה טובה זה נותן? מעריכים אותי.
מדברים אליה יפה. אני זכיתי לפני כמה זמן, בזכות זה שנתתי כבוד למישהו, באמת ערכתי את מה שהוא עשה, התחיל להניח תפילין, מרוב התלהבות, וקניתי לו תפילין, הבאתי לו תפילין מהארץ, בסייעתא דשמיא, הוציא הרבה כסף, הוציא קרוב ל-$1,000 עם כל הסט. משהו, משהו משובח, משובח, תביא לי הכי טוב, מרוב שהוא התרגש. מה עולם? 2-3 הלכות, עודדנו אותו, התפעלנו מההלכות שהוא למד, אמר, אני רוצה להניח תפילין. תראי, חיבוק קטן, מילה טובה, אתה מקרב בן אדם לתורה. היום כל בוקר מניח תפילין. אז הרב אומר, תחלוק גדול גם למי שרק התחיל, בגינרס. מה, אתה צריך לחלוק כבוד רק... לא! אני שפעם אחת שמעתי, זה הרג אותי. הייתי אצל משפחה בבני ברק, ויש לי משפחה. במשפחה שלנו, הצד של אשתי הם כולם חרדים. אז יש לנו בצד שם אחד שיש לו שיבה מאוד מאוד רציני, יש לו כמה סניפים, הוא ראש ישיבה, תימני ראש ישיבה. תמיד חכם גדול מאוד, באמת חכם, חבל על הזמן, והוא בוגר פונוביץ', תימני מדבר יידיש. בוגר פונוביץ' של פעם, הוא יותר מבוגר ממני. אז שאלתי יום אחד יצאנו בית הכנסת, והוא היה בזה דין ודברים, והתפעלתי מה... הוא סתם, התפעלתי מהדו שיח שהיה לו עם אחד שנתן שם דרשה, שהוא שלט בחומר. אז אמרתי לזה שהיה איתי, הוא בן משפחה, גם כן, בישיבה, אז טוב, תשמע, ממש התפעלתי מהידיעות שלו. אומר לי, כן, הוא, אתה יודע, יש עיון, עיון ויש עיון בקיוס. הוא יותר עיון בקיוס מאשר עיון עיון. אתה יודע מה, כאילו שיש בעיון, שלומדים גמרא, יש בקיאות ויש עיון. אבל גם בעיון יש עיון עיון ויש בקיוס בקיוס. תחיל לעשות לי לומדס, וקודם להגיד לי, כן, כל הכבוד, זה... באתי לתת לו איזה צ'אפה אחת, תגיד לי, אתה לא... למה? כי הוא גם תמיד חכם, רק כאב לו שהוא שיחק אותה והוא לא היה שותף. ככה הבנתי בסוף. אמרנו, על מה אתה מדבר? קשה לך להוציא מילה טובה מהפה. קשה, קשה, קשה. רבי אליעזר פאפו מלמד אותנו, תן מחמאה גם למי שהוא לא תלמיד חכם, קל וחומר תלמיד חכם. אתה עושה לי פה לומדס, עיון, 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 קירס. בושה על הפרצוף. יש קינה ויש קינה. יש קינה צורכים את הרבה חוכמה, אבל יש קינה שאומר, לא, הוא לא כזה גדול. אתה יודע מה? הוא בקבולה, אבל תשאל אותו הלכות, לא יודע כלום. הוא במדרשים, בזה. מה אתה מחליט מי חכם, מי לא? מי ירא שמיים, מי לא? מי שמך? מצוי כל הזמן. אולי הוא אמר עליו שיש לו גם עיון וגם בקיאות. אני הבנתי מה הוא אמר, הוא אמר שהוא בעיון קיוס, הוא לא עיון עיון. כאילו הוא עיון עיון, לא הוא. הוא בא להגיד את הפואנטה, אבל שכאילו... טוב. צריך להגיד, צריך להאמין לך. בכל אופן, אני אסיים את הקטע הזה בכלל ונאמר, שאדם צריך לכבד כל אדם, ויש חוכמה, החוכמה היא לכבד כל אדם, אבל גם לדעת אם צריך להתרחק, להתרחק. כן? זאת אומרת, לכבד, מצד שני, לא להידבק במי שיכול להיות השפעה רעה. היום בדור שלנו, צריך מאוד מאוד כל אחד לבדוק מי הרב שלו, מי המנהיג שלו. הבעיה שהאדם שעורפה, זו בעיה שאני שומע אותה לא אחת ולא שתיים. שכשאחד עושה לך טובה אישית, כתוב גדולה לגימה. אין מה לעשות. זה בטבע של האדם, בנפש שלו. אדם עשה לך טובה, יירח אותך, נתן לך אוכל, עזר לך, קשה לך להגיד עליו דברים, או לחשוב עליו דברים לא טובים. אפילו אתה רואה שהוא חוטא, אתה רואה, אתה מעלים עין. בעיני הקדוש ברוך הוא זה שוחד מלא. בגלל שנתן לך כמה, זה אורס, אתה בחד אמה ועוף לאכול, אתה מכשיר אותו? מה הכוונה, איפה הגבול? עזר לך הרבה טוב, עזר לך, סתם דוגמה. קראת אותם זה להיות חדש שלו. מה זה להחזיר אותו? אבל עכשיו לא זקוק לך. אתה זוכר, אתה יודע מה אמרתי לפני... שמוליק, מה אמרתי לפני 2 דקות? אדם עשה לך טובה, אבל מצד שני הוא חוטא גדול. אז עכשיו תתרחק. שלום, שלום, אל תבוא לי בחלום. זה הכל. אבל אחד, מה אומר? לא, לא, הוא כל כך עשה לי טובות. למרות שהוא חוטא גדול, אני עדיין דבק בו. אז אתה דבק באדם שיש לו מצד אחד חסד, מצד שני... ומחתי הרבים. עשה חסד, תודה רבה. אם יצטרך חסד, תעשה לו חסד חזרה, אין שום בעיה. מה זה חוטא גדול? חוטא ומחתי.
דוגמה, מחתן גויים. חותם על כתובה יחד עם רפורמי. ממציא הלכות. לא, חסר. עכשיו, אנשים טועים, גם אני טועה. קורא לא אחד ולא שתיים, טעיתי, שכחתי, מתקנים. אני שמח, אומרים לי, מעירים לי, אני בודק, אני מודיע שער בת רבים, זה אמר לי, ככה אמר לי, משתדל. מה זה, בושה? בושה שאתה חותם, אתה מסתיר את זה, זה עוד יותר בושה. אז מה, שאנשים ימשיכו לטעות? אבל אני יכול להגיד משהו לגבי התורה שהדיבר. הייתי באחד הפרשים, הוא אומר, שכזה חזק על מי שעשה לך טובה, שאפילו יצחק אבינו, היה קשה להגיד את זה, אבל כאילו נחשב את זה עם אסף. כשאסף היה משרת אותו, אז רואים שנכנסה בו, היה לו כאילו לקח שוחד מאסף, כאילו לכן הוא רצה לברך אותו. גדולה לגימה, כבר רבותינו הקדימו ואמרו. אתה רוצה למשוך, אתם יודעים מה, בחיי היום יום, בוא תשמע פטנט. פטנט, אתה רוצה שיהיה לך דיל טוב, 50% עשית עסקה, תזמין את מי שאתה רוצה למכור לו, לעשות אותו דיל ללנץ'. למה? ללנץ', למה מזמינים ללנץ'? או לסעודה או לארוחה, למה? גדולה לגימה, זה מקרב את הלבבות. הוא מרגיש שהוא כבר חייב לך, הוא רוצה או לא רוצה, זה כבר אצלו בנפש. אז מי כאן לעשות את העסקה, הדרך... בוא לתת מפה יגידו לך. מכאן לסעודה, הדרך, מכאן לעסקה, הדרך קלה יותר. לכן מה החוכמה? תן משהו. תן משהו, אוכל, סמפלס, כמו שאתה אומר, הכל נכון. אתה מקרב את הבן אדם. תדעו לכם, יש ארגונים, אחד מהם שמעתי ארגון הידברות, שהוא נותן, נותנים קלנדרים, לא יודע, שולחים לך משהו, אתה תורם מאות ואלפים, ואתה מקבל סוף השנה איזה משהו. בסדר, הם יוצרים קשר עם ה... אני ראיתי פסק הלכה שכתב הרב מוצפי על ארגון הידרדרות, זה לא יאומן, שאסור בכלל לתרום להם, אז מה, אז לא רוצה כזה. תראו בשאלות ותשובות של הרב מוצפי. לא מוציא את הרב דמר כהן בעין לא טובה? לא, אבל הרב לא... מה, הוא לצערי, הוא הראשי שם, הבעייתי הראשי. כן. אני לא רוצה לדבר עליו. כן, אז אני מזהיר אתכם, לא תעסק עם הארגון הזה בכלל. בסדר, אבל זה לא אני אמרתי, גדולי ישראל יצאו נגדם. הרב מוצפי ועוד רבים אחרים. יש המון המון בעיות איתם. אני לצערי חווינו את זה בבית הכנסת, והיינו טיפשים הרבה שנים, שאמרו לי, לא, לא, אמרו לי, איך אמר לי מישהו? אני, אנחנו לא לוקחים כסף. בחינם. תבוא בחינם, אין בעיה. בא בחינם, אבל עשה התרמה, 7 אנשים תרמו לו, $1,200 בשנה, כל אחד 100 דולר, 101. מכרו איזה בקבוק, לא, נחרטטו משהו. זה בחינם. במקום שחברי בית הכנסת ייתנו לבית הכנסת, יעזרו שאנחנו לא יכולים לשלם חשמל אפילו. אז נתנו לארגון שעבדו עלינו בחינם. אבל מכרו להם איזה סיפור. אבל תבדקו את הדברים האלה גם שאני אומר, לצערי, אני מנפץ פה הרבה מיתוסים, כנראה שאתם לא מודעים לדברים הללו. אבל... בסדר. מה הם עושים? אבל לא, למה אתה מתבדל? שמע, אותו ראש ישיבה שהזכרתי לכם מקודם, אחותו פתחה את ארגון הידברות. זה נודע לי רק השנה שהייתי לפני שנה בארץ. אחותו והוא ורב זמיר פתחו את הארגון. כן. ואותו רב. ואז אחרי שהיא עשתה הכל, היא הייתה הכל, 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 באיזשהו שלב נתנו לה בעיתה, זרקו אותה. זה עכשיו בבית דין, זה בבית דין, לקחה אותם לדין תורה. מה ייפסק, מה ייפסק, אני לא יודע, אבל זה לא אחד ולא שתיים. כן. יאללה, בואו נתעסק בדברים האלו. כן, אז לא, תראו, מכל דבר אפשר ללמוד. אני דורם איזה כסף, אם צריך להפסיק, נפסיק. כן, אני דורם שכן, גם אני דורם. מיד! אני דורם כל חודש. מיד להפסיק. אני לא מתבייש, אני דורם להכסף. מיד להפסיק. חוץ מזה, תתרום פה לבתי כנסת שאתה חי בהם. אתה חי פה, תיתן פה. לא, אנחנו גם נדים פה, גם נשאר. לא צריך לתת לאנשים בעייתיים. אני לא רוצה לבזז על את הזמן. תבדקו באינטרנט כל מה שאמרתי, מה הבעיות עם ארגון הידרדרות וזה הכל. בסדר? לצערנו, תראה, יש להם חומר נפלא. הרב זמיר כתב ספרים, חבל הזמן. יש הרבה חומר. אבל מצד שני, אתה שומע דברים בעייתיים. צריך לבדוק עם הרב מוצפי. צריך לבדוק עם הרב מוצפי, אולי באמת צריך להוציא את הספרים, צריך לשמוע לו שאלה. אולי צריך להוציא את הספרים, אני לא יודע. מבין? בכל אופן, יש הרבה בעיות, אמרתי לא להתפעל מארגונים, מכותרות, משמות.
יש הרבה נוכלויות, הרבה לא עושים לשם שמיים. קשה למצוא כאלה, אבל זה לא הנושא של השיעור שלנו. העניין של הענווה והכבוד צריך לתת לכל אדם. לכבד גם גוי. אתם יודעים כמה פעמים אנשים ביזו גויים? אני קראתי שהרבה פוגרומים קרו בפולין ובאירופה, פוגרומים, בגלל שיהודים ביזו גויים, את הגוי, השקץ, השקץ וכל זה, הם היו ברוב שלמדו את זה בישיבה, התייחסו לגוי כאל פרא אדם. אז עושה שהוא כזה, אתה לא צריך להגיד את זה. אם הוא כזה. התייחסו אליהם בזלזול גדול, רבים מהם גדלו ונקמו. ממילא יש עליהם, יש בתוכם שנאה. וידוע שעשיו שונא ליעקב. אסור! יש לנו מעשים בגמרא, שאחד הלך בחוף הים, לא היה לו מה לאכול ולשתות, כי כולם זרקו אותו ובעטו בו. נדמה לי רבי אליעזר פגש אותו בחוף הים, דאג לו, נתן לו אוכל, נתן לו לשתות. לימים זה העבריין הזה, הפושטק, נהיה קריש, ועלה לגדולה, ויום אחד בא לו הסיבוב, כל מה שעשו ליהודים הוא נוקם. וגם אותו רב עלה לגדולה, שלחו אותו, והוא נזכר בו, והוא לא יודע שהוא, אמר לו, אתה תפסת אותי בחוף הים, אני לא אשכח לך לפני 20 שנה. ונתת לי, ואכלת אותי, אני רק בשבילך מוותר להם. הציל עיירות שלמות! מה, יש מצווה? אסור לעשות... להפך, נהיה דוגמה, יש אור לגויים, איפה אנחנו אור לגויים? תהיה דוגמה אישית! תכבד! תגיד להם שלום, מעולם למה ארחת ימים? מעולם לא הקדימני אדם, אפילו לגוי בשוק, הוא אומר שלום, מה הבעיה? עולה לך כסף להגיד שלום? זאת אומרת, היהודי צריך להיות דוגמה אישית. וקל וחומר כלפי מישהו תלמיד חכם. מישהו יושב, לומד תורה, אתה יודעים מה? הוא לא צריך להיות בהגדרה רב. אחד יושב, יהודי, כשר, לומד תורה, לכבד, לכבד כל אדם, אז קל וחומר מישהו לומד תורה. קל וחומר. אבל חובה שלנו לבדוק למי אנחנו נותנים, את מי אנחנו מפארים, מרוממים, מכבדים, כי יש כאלה שאנחנו נותנים להם, אבל הם עושים עבירות, ונמצאנו שאנחנו שותפים לעשייה שלהם. ואז חס ושלום, באות צרות רבות, אנחנו אפילו לא עושים את החשבון הזה. מה הקשר? אגיד לך, אדוני, אתה תמכת וכך וכך, זה מה שקרה. צריך להיזהר מאוד. צד שני, להתרחק. התשובה, קיבלת תשובה לשאלה? תודה רבה, תעשה טובה חזרה, אבל להתרחק מבחינה רוחנית, כרחוק מזרח ממערב, לא פחות מזה. ובכלל הכבוד לכל מי שחייב בכבודו, כגון אביו ואימו, בתלמיד חכם ובית הכנסת. תראו, ענווה זה דבר טוב, למדנו. הכותרת של השיעור זה ענווה מסוכנת. מה הכוונה? יש ענווה שהיא טובה, שאתה ענב, ואתה... שואף, זה ענב בסקאלה של המידות הטובות, היא לא הכי גבוהה. היא איפשהו שם באמצע. פרישות וילדי זה, מילדי זה, זה ענבה, וילדי כך וכך וכך, ואז חסידות ואז חיית המתים. איפשהו מקום ככה באמצע. אבל ענבה צריכה להיות גם עם זהירות. אם רומסים אותך, מעליבים אותך, יש לץ שמעליב את התורה, פוגע בתלמידי חכמים, אין מקום לענבה שם. אל תהיה ענב פתאום צדיק. אתה תלחם עם לחמתה של תורה. אם בא אדם לץ והוא מבזה תורה, חובה שלך להשיב מלחמה שעלה. אם אדם חוטא רב, רב קהילה חוטא, צריך להעמיד את הדברים על דיוקם. להגיד כך וכך הם הדברים. בדיוק, לא תגור מפי איש. תודה רבה. כי הקדוש ברוך הוא יתבע את זה מאיתנו. אתה עשית חשבון לבן אדם, אבל לי, אותי, אותי, לי, לי, אתה לא עושה חשבון. אני אמרתי בתורה, לא תגורו מפי איש. יש הלכה, יש יראת שמיים אמיתית. יראת שמיים אמיתית היא יראת שמיים שהאדם עושה חשבון. מה הקדוש ברוך הוא חושב עליי? לא מה האדם חושב עליי. זה הכל, זה החשבון שלי. אתה הולך ונותן יד מטעמי נוחות, זה קרוב לי, זה טוב לי, זה נעים לי, הוא יזמינו אותי לארוחת ערב, זה הכל אינטרסים אישיים. זה על חשבון הקדוש ברוך הוא, זה על חשבון השם. התלמידי החכמים האלה של תלמידי רבי עקיבא, הם עשו טעות פטלית. הטעות שלהם הייתה שהם עשו חשבונות, לא, אני,
כבוד זה לא טוב. כבוד הביא לגאווה, אז אין מה נכבד אותו, בסוף הוא יחתם בגאווה, אל תעשה את החשבונות האלה. יש מצווה על כל יהודי, לכבד כל יהודי. קל וחומר, תמיד חכם, וקל וחומר את החברותה שלך. אז זה נאמר 12,000 זוגין, אפילו את החברותה שלו, הוא לא נתן כבוד. מה זה כבוד? הוא עלה לתורה, הוא לא קם. לא הגיש לו שתייה, אני לא יודע, לא יודע בדיוק איזה, מהן הפרטים שלא כיבדו, אבל... כשהם עשו, זו הבעיה הכי קשה, שאדם עושה לומדס, אדם עושה, מביא צידוק הלכתי על מנת להשפיל מישהו אחר, על מנת לפגוע מישהו אחר, זו הבעיה הגדולה. למה? אתה בא בכל הכוח, יש לי מאחוריי הלכה. אני עכשיו, הוא מדבר בתפילה, תשתוק! מה אתה מדבר? לא, יש הלכה אחרת שאומרת, לא להעליב, תגיד לו בצד, לא, אבל הוא מפריע עכשיו, אתה לא השוטר. מה נעשה? תדפוק בשולחן באופן כללי, כבר יבינו. אתה רוצה להעיר לו, הוא מדבר כל הזמן, תפוס אותו אחר כך בבית הכנסת, מחוץ לבית הכנסת, שאף אחד לא רואה. גם בזה צריך להיזהר. אתה יכול להרחיק בן אדם. היה איזה מישהו, שאלתי אותו פעם אחת, הוא הולך בכנסת אחר פה, שיש כזים, זה אדם מתמיד, שהולך הרבה לתפילות. אבל תגיד, למה אתה לא בא אלינו? אתה ספרדי. הוא אומר לי, תראה, אני אגיד לך מה, פעמים באתי, אני עם ציציות בחוץ, יעירו לי. למה אתם ציציות בחוץ? ספרדים, לא ציציות בחוץ, שיקעו אותי, לא מתאים לי, עזוב אותי. העירו לו, למה הם ציציות בחוץ, והוא ספרדי צריך ציציות בפנים. אבל לא מתאים לי, שמה לא מעירים לי. אבל הפסדנו אחד מתפלל, הוא והבן שלו. זהו. מה אכפת להם? לא משנה, יש כאלה מעירים, לא צריכים להעיר. בכל אופן, יכול להיות שגם הוא היה כבר, גם ככה לא מתאים לו לבוא חיפש סיבה, אני לא יודע. אבל לפחות יש לו עכשיו סיבה. מעירים לו, לא צריך להעיר. יש רבי כנסת, יש בעיה, אין לרבי כנסת, יש לי הערה, בעיה ככה וכך. זה התפקיד של רבי כנסת. הוא יטפל בבעיות, מה אתה הולך מהר לאנשים? לא, זה סיפור אחד מיני רבים שיעירו להם ולא רוצים לבוא יותר. עכשיו, אצלנו הקהילה הישראלית, ברוך השם שיהיו בריאים, אין יותר מדי פוליטיקלי קורקט. זה בשלוף. מצד אחד זה טוב, מצד אחד זה טוב שאתה אמיתי, מצד שני, האמיתי הזה גורם לכך שיפגעו אנשים. צריך לשקול דברים במסורה. שטק בכל דבר. אפילו תמיד חכם עשה חשבון, לא לכבד את החבר שלו, כי זה יגרום לו גאווה. אז אתה מדבר על משהו אחר, שלא תמיד חכם, שעושה חשבון אותם. כן מכבד אותו בעצם. מה? כן מכבד אותו בעצם. עצם זה שהוא לא רצה שיגרום לו, שהוא יתגאה ויפול בגאווה, הוא מכבד אותו. כן, אבל ראינו שהקדוש ברוך הוא לא הסכים עם זה. ולקח אותם ב-33 יום את כולם. כשבחור היה, הוא אומר, אני מעדיף שאתם תהיו פה, נשמות למעלה, לא תשארו למטה, רק על זה. אתה צריך לכבד תלמיד חכם. אל תעשה לו את החשבונות. אם הוא יחטא בגאווה, זה בעיה שלו. הכבוד הוא עליך, אל תעשה חשבונות. אני לא אכבד אותו, שהוא לא יהיה עכשיו יהיה גאוותן. הוא כבר יודע מה. אני לא אתן לו כסף, למה? הוא ילך עם הכסף הזה, יום אחד לא יודע מה, הוא יעשה... לא. אתה מצווה לתת צדקה, תן צדקה. מצווה לתת כבוד, תן כבוד. מצווה ללמד, לא, אני אלמד אותו זה, הוא ילך להתנצח עם אחרים, הוא טיפוס וכחן. כל דבר, תלמד אותו, הוא ילך להתווכח. זה לא בעיה שלך, תלמד אותו. מה הוא יעשה עם זה, זה בעיה שלו? בעיה שלו. כן? קודם אמרת שאם יש לץ שמשפיל ומבזה, צריך להוכיח אותו ולא להיות עליו. אבל מצד שני, לא, אבל יחד עם זאת, למדנו עם אבירם בגמרא. אבירם, לא אבירם. אבירם. אוקיי. למדנו עם אבירן בגמרא, שלפעמים יש לאותו לץ כוח להוריד גם אותך כמה שאתה חושב שאתה יודע. לא צריך להתבקר. בסדר, אז יש נכון. נכון, נכון, נכון. השיקול הוא כזה, אם אתה יודע שהדברי, כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. זה אותו מצווה. יש מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. אתה יודע שאני נכנס פה למסכת ויכוחים עם בן אדם, לא תצא ממנו, אל דבר איתו, עזוב. א', ב', יש אנשים שחושבים שיכולים להחזיר בתשובה את כל העולם, הולך להתווכח עם איזה חילוני אינטלקטואל, הוא מוריד אותך, מביא לך שאלות, מכניס לך ספקות, אתה לא חזק מספיק, אתה אומר, וואלה, חושב, בוא נע, חזק, הטענה, זו, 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 הוא מחליש אותך. אדם שמסתובב בחוץ ונפגש עם הציבור, הוא מוחלש, ידוע, איך אנחנו יודעים את זה? למדנו מאברהם ושרה. למה שרה הייתה יותר גדולה בנביאות מאברהם? יותר מאברהם? איך זה? כיוון ששרה באוהל, היא לא התעסקה עם אנשים. אברהם היה מתעסק עם אנשים. כשאתה מתעסק עם אנשים, אתה רואה דברים, אתה שומע דברים.
זה מוריד אותך, אין מה לעשות. מוריד אותך. אז אתה פתאום נהיה מקל כזה. אפשר גם ככה, אפשר גם ככה. מה? אבל גם יש לו יותר זכות. כן, אבל רמת הנביאות שלה הייתה יותר גבוהה. אבל בדרך כלל האנשים, האנשים, יש להם יותר את הכוח הזה של הנבואה. אנשים. טוב, טוב. בסדר, בסדר, אנשים יש בינה יותר. אני רוצה לסיים פה, כי אמרנו שנדבר הרבה 5 דקות, אז באמת כבר אנחנו לקראת הסוף. האמת, הספקתי רק שליש מה שרציתי, אז נמשיך את זה בזרע שמש היום שני הבא. רק אני אסכם את העניין, שחובה על כולנו לחתור אלי מצוות, לעשות מה שאנחנו יכולים, ולא לעשות חשבונות מיותרים. עם זאת, צריך לבדוק מה ההשלכות של מה שאנחנו עושים. בית, עם מי אנחנו עושים? זאת אומרת, ramification. זאת אומרת, אם אדם נותן צדקה, מה נותן צדקה? באדם כאן לקחת הצדקה שלך, שאתה עשית מזרעה, קנה סמים ומת, אתה אשם. מה אתה נותן צדקה נרקומן? זה לא נכון. אל תגיד לא נכון, זה הלכה. אז אדם צריך לבדוק... לא, מה כדאי? אם אתה נותן למישהו שאתה חושב שהוא ירא שמיים, אתה רואה שהכל סבבה, ופתאום עושה עם זה משהו, זה כבר לא עניין שלך. ירא שמיים, אין בעיה. לא, מישהו שהוא כאילו חוזר. זה נרקומן ברחוב. אין לו לדיין, אין לו מה שהעינם רואות. נניח שנתת תלמיד חכם, אבל בתכלס הוא שקרן נוכל, והולך ל... לא יודע מה עושה עם זה. זה אתה, לא בידיים שלך. אבל שאתה רואה נרקומן, מה הוא עושה בזה? מה? הרבה ימים לך, אני הייתי בקבר רבי מאיר, זה, לא רבי מאיר, ברבי שמעון, זה נהיה קטסטרופה, כל שנה זה נהיה יותר גרוע. פעם היו עומדים אנשים מבוגרים, היום בחורות צעירות, עם כיסוי ראש, עומדות בכניסה, אין לי אוכל לילדים, ו-99% נוכלים. הן לא מתביישות להגיד שאין לה אוכל לילדים. זה היה כמה תלמידים מהישיבות שאני... נוכלים, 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 השם רחם. היום החכם, הרב מוצפי אומר היום, לא לתת אפילו לארגונים שאתה מכיר, אלא אם כן אישי, אתה יודע, אתה בן אדם, אל תיתן. כי זה שכר למנכ״ל, ל-USV החדש, SUV החדש, SUV החדש הוא יקנה לו. זה היום נהיה, חבל לך על הזמן. גיסים ספר לי, הוא עובד חברת פרסום, הוא אמר לי שהגיע אליהם בקשה, אדמור מחפש, הוא רוצה לעשות פרסום, הוא מחפש משבק, הוא מחפש קידום, איך זה נקרא לזכר את המילה שהוא אמר לי? איזשהו קידום מחירות שעשו לו באינטרנט, כדי לפאר לרומם את עצמו. צומחים לך היום אדמורים, מששבנקה, מקובנקה, שמות, אתה לא יודע מאיפה לצצו. מי שאתה לא מכיר אותו מילדות, ישב, תרח, לעמל, למד, חכם עובדיה, וסיעתו, הרב צדקה, חיים קניבסקי, אלה צמחו מי שהם קטעים מכירים אותם. יצא לך איזה אחד, חיי מתים, מוציא נשמות, לא יודע איך זה, מוציא כל מיני, איך זה אחד שמעתי עכשיו, מוציא דיבוקים. מה זה, מה, איפה באת? תגיד לי, מי אתה בכלל? מה אתה שגעון הזה? ואנשים נוהים אחרי הדברים האלה. תמיד החכם אמיתי יושב, לומד תורה נקודה. אז צריך לבדוק. תבוא קודם להתעלות על איזושהי תקווה, בגלל זה זה מציע. למי פונים? לקהל הזה. לא פונים אל החכם שהחכם עיניו בראשו. אז אני אסיים בקטע האחרון, ובכלל לכבוד לכל מי שחייב בכבודו כגון אבי ואמו, ותלמיד חכם, ובית הכנסת, שלא ידבר אפילו עם אחרים בפניהם בקולי קולות. איזה סוג של כבוד? יש תלמיד חכם, צריך לכבד אותו, שלידו אתה לא מדבר בקול. אתם יודעים, יש הלכה שתלמיד לא יסיר תפילין בפני רבו אפילו. זה חוסר כבוד. לא, רגע, לא הבנתי. נגמרה התפילה, הרב שלי פה לידי, ואני מוריד את התפילין לפניו, ומקפל, זה לא כבוד? למה זה לא כבוד? מה יש בזה? נגמרה התפילה. הלכה שאסור לתלמיד להוריד תפילין בפני רבו. זה כאילו שאתה קובע עובדה, התפילה הסתיימה, מה אתה משחק אותה צדיק, נשאר עם התפילין? כאילו הוא רומז לרב שלו. זה אחת הסיבות. מה יעשה, הוא צריך ללכת, ילך בצד, יוריד שם תפילין, לא בפני רבו. הבנת? עד כדי כך, אז זה אחד שהוא צעקן, והוא המוני לפני תלמיד חכם שהוא הרב שלו. ואין צריך לומר שלא יבוז ויקללם בפניהם. כי נמצא שלא מחשיב אותם, ואינו ירא מהם, כמו בפני השלטון. תמיד חכם עולה לתורה, אין בעיה, תעמוד בשבילו, מה יש? לא רק בן לאבא, או אח קטן לאח גדול.
מה בא לעמוד? יש הלכה שאומר שצריך לעמוד כל העליות. לא זו להם, אלא אף לאחרים בפניהם. לא כמו רבים מעמי הארץ. הוא אומר, אשר בעומדם, יש כאלה מהחבר'ה, ואם אותם לדין תורה, לפני השופט, צועקים, בבם, כאלה. ויש לך דיין שם, או יש דיינים, תמידי חכמים גדולים. אשר בעומדם בדין לפני השופט, ייתנו קולם כל עז, חרפים ומגדפים זה את זה בחוצפה גדולה, יותר גרוע מבית ליז ובבית השחר, במועדון. אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. המה יראו איך בעומדם לפני אויבינו פלילים אין קול ואין עונה. למה? נראה אותך צועק ככה בבית דין של הגויים. יגידו לך קונדם, שוטרים זרקו אותך לכלא, אבל אצל הבית דין אתה פותח את הפה שלך. אצל הגויים אתה כמו דג. רימובים, רימובים. בכללי במדינה אתה פותח. מי האיש הירא ראוי לו לכבוש את כעסו, ואפילו אם חברו יגרם מדון, וכל כסיל ברוב דברים על יעל כסיל כאיבלתו. יש פסוק שם במשלי, ענה כסיל כאיבלתו, או אל תענה כסיל, זה שני פסוקים אחרי זה, אל תענה. הוא אומר לך, כסיל תענה לו, אחר כך אומר אל תענה לו, תחליט. אז תראו פה מפרשים שם שאומרים, בדברי תורה, תענה לו. הוא ממציא המצאות, הוא קובע הלכות, זה תענה לו. אבל אחד שאומר דברים של כסילו, שטיפשו, זה שם אל תענה לו, אל תתערבב איתו. אבל הוא אומר דברים שהם נגד דעת תורה. הוא נגד, שם תענה לו, תהיה חכם שם. אלא ישמור לפיו מחסום לכבוד התורה, ואף אם הם שלושה אדיוטות, כגון ממוני הזמן, וכו' וכו'. בקיצור, ויאמין כי המשפט לאלוקים הוא, ואלוקים שופט, ודי בזה למי שיש לו לב טוב ודעת נכונה. שבוע הבא בעזרת השם אנחנו נלמד יותר על כבוד הבריות, ונלמד לאחר מכן שער הענווה. מי שרוצה לתרום שבוע הבא, לתת ספנסר, חסות ביום רביעי, נעשה קצת איזה ארוחה חמה, אולי איזה, לא יודע מה אתם רוצים, שקשוקה, מרק תימני, לא יודע מה שאתם רוצים. נעשה יום רביעי בעזרת השם, השם יחיינו בזכות, למי שתורם, ירצה לרפואה, לעילוי נשמת, להצלחה בפרנסה, כל מה שצריך. אפשר לקחת גם שותפים ביחד, זה גם טוב, מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. שאלות? תבוכו לאל עליון, אה? לא, יש לי שאלה על מה שאמרת על הידברות, מאוד מעניין אותי. נדבר אחרי זה, אחרי זה. אוקיי, אז מורי ורבותיי, השם יברך את כולנו, נזכה לכל שפע, לטובה וברכה, שייתן לכם בריאות איתנה, לא תצטרכו רופאים, לא תצטרכו רופאות, רפואות בחיים, תהיו בריאים וטובים ונחת מכל הצלחה לצלחם, אמן כן יהי רצון. אמן, אמן, תודה רבה.